Time to Eno. I got a woman way over town that's good to me. Oh, so Lord, breathe on me and revive my spirit within. And I'm נהניתם בינתיים? איזה כיף להיות איתכם. אתם קהל מדהים, אני חייבת להגיד שצפיתי מהצד, ואתם פשוט see engaged, וזה ממש מגניב, אז כל הכבוד לכם, ואני מקווה שאתם עוד ערים ואיתנו. מהמם. אני רוצה היום להעביר לכם המון מידע במעט זמן, אני מקווה שזה יצליח, ואני רוצה להתחיל מלשאול אתכם ואתכן, איזה אומנים עולים לכם כשאתם חושבים על מוזיקה שחורה? תתפרצו. יופי, יופי. פעם אחת נאמר סטיבי וונדר, כאילו, אבל בסדר. אני אגיד לכם ככה, כן, זה אחלה שמות. בסוף ההרצאה תבינו מה הקשר ביני לבין סטיבי וונדר. בסדר? פרט טריוויה. חכו, זה יגיע. אולי באמצע כבר. מהמם. אז מה שאני רוצה לעשות ברבע שעה הקרובה, זה לדבר איתכם על האלמנטים המשותפים לאומנים האלה. סוג של מה המתכון למוזיקה שחורה. וכדי להתחיל לדבר על המרכיב הראשון, שהוא הכי חשוב בעיניי, אני רוצה לספר לכם קצת על המסע שלי עם מוזיקה שחורה. אז הפלירטות הראשון שלי עם מוזיקה שחורה התחיל כשהייתי בכיתה ח'. הייתי צריכה לשיר את לאורך הים של אופרה חזה, ולא שרתי בכלל מוזיקה כזאת לפני, רציתי בכלל להיות זמרת רוק, והייתי צריכה לשיר את זה מול כל הבית ספר במגרש ספורט, רק אני, לבד, ואפילו לא היה ליווי כי לא היה תקציב לפלייבק. אז כן, זה רגוע לא הייתי, אבל בכל זאת היה משהו אחד שעזר לי, וזה היה המעוול בתחילת השיר. עכשיו, מעוול בתימנית זה מין פרי סטייל מאולתר כזה עם סלסולים, ואני רוצה שרגע נשמע כדי שתבינו על מה מדובר. זאת אופרה. אוקיי, מדהימה, מדהימה. אז לכאורה זה היה אמור להלחיץ אותי, אבל איכשהו זה עזר. אני חושבת שזה דווקא היה בגלל שזה הרגיש לי כמו מין תפילה, כאילו היה בזה משהו נורא נורא אינטימי, וזה מאוד חיבר אותי לגרעין ולשורשים, שאפילו לא ידעתי שקיימים בי, אני חייבת להודות. וברגע הזה גיליתי את המרכיב הכי חשוב בעיניי במוזיקה השחורה, וזה הנשמה, obviously. Yes. וכמה שנים אחרי זה כבר היה לי הרבה יותר ניסיון, שיעורי פיתוח קול, התחלתי להקה צבאית, ואני זוכרת שאחד הנגנים שלי אמר לי איזשהו משפט שעד היום נשאר איתי. הוא אמר לי, הזמרים הכי טובים זה אלה שהיו להם חיים קשים. אלה שעברו טלטלה או שתיים בחיים. ואני זוכרת שכתוב, הוא אמר לי את זה, קודם כל חשבתי, מה, כאילו, הוא מנסה להגיד לי משהו, אולי אני צריכה לעבור איזה משהו טראומטי, שזה כזה. אמרתי, מה, לא הבנתי, חייבים לסבול בשביל השיר טוב. ולמרות הפרובוקציה של המשפט, אני חייבת לומר שכשישבתי וחשבתי מה אני הולכת להגיד לכם, הבנתי שיש משהו במשפט הזה. ואם רגע נחשוב על איך התחילה המוזיקה הפופולרית שאנחנו מכירים היום, מה השפיעה עליה המון, מה זה? בלוז, עוד לפני הג'אז, כן? ואני חושבת על העבדים האפרו-אמריקנים. תחשבו איזו מציאות בלתי נסבלת ובלתי נתפסת הם עברו. ואני חושבת על שירי הבלוז שהם שרו כדי להפיג את הכאב, לפרוק אותו, ועל שירי הגוספל שמילאו אותם בתקווה ובאמונה, לגמרי. נתנו להם איזשהו חיבור רוחני גבוה יותר, ואני חושבת שזה נתן להם כוח ואומץ להתמודד עם המציאות הזאת. וכשאני חושבת על זה,
אז אני מבינה שיש פה איזשהו state of mind אחר. גם למשל מוזיקה קלאסית הייתה פופולרית באותו זמן, והיא הייתה יותר מרשימה כזאת ומדויקת וכזה. כל למען, לא שאני מקטינה, כן, אבל מין איזה משהו יותר הצגתי, בידורי. והמוזיקה השחורה, הבלוז, לעומת זאת, היה כזה מתפרץ עם הרבה לכלוך של הכאב, והיה נורא, כן, נורא לא מתיימר, לא מתאמץ, מאוד מאוד מעומק הלב. זה היה כאילו לשיר מהנשמה למען הנשמה, כדי לפרוק ובעיקר כדי לרפא. ואני רוצה שרגע נשמע איזושהי חתיכה כדי שגם נבין קצת את הווייב. עוד מעט, תשאירו חתיכה מזה. עכשיו, for the record, אני לא חושבת שאנחנו באמת חייבים לסבול כדי לשיר טוב, אבל אני חושבת שמה שהוא בעצם מתכוון להגיד לי, זה שהזמרים הכי טובים, זה אלה שמצליחים להתעלות על הצד הזה שנורא רוצה להרשים, ולהגיד, כאילו, מה חושבים עליי, אם זה יוצא יפה, אם אני יודע לעשות בלטינג, כזה, ולהתרכז במקום זה במשהו עמוק יותר, בעצמם, בנפש שלהם, באישיות שלהם, בחוויות שהם עברו, באיזשהו חיבור אינטימי, להיות חשופים, להיות אותנטיים, להיות באמת מבטאים את עצמם. אני חושבת שזה בסופו של דבר האקס פקטור של המוזיקה השחורה. ואני יכולה להעיד על עצמי שדווקא התחלתי מהמקום הזה היותר מחובר, והמוזיקה תמיד הייתה מקום מאוד בטוח בשבילי. זה כאילו היה המקום שבו יכולתי להתבטא בקלות. אבל עם הזמן, דווקא ככל שצברתי ניסיון בהופעות, וקצת טכניקה, וקצת כל מיני פיצ'רים נוספים, משהו קצת התרחק אצלי. עד שעברתי איזושהי טלטלה משלי, ואני אשתף אתכם אותה בה, וזה שבעשר שנים האחרונות, למעשה איבדתי את רוב הראייה שלי. כן, זה אומר שמה שאני רואה כרגע זה בערך כלום. ובקטנה, כמו להסתכל ממשקפת, ואומנם זה תהליך לא פשוט, במיוחד כשאתה רגיל לראות, ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה אתה מאבד, אבל מצד שני, היה בזה המון המון מתנות. ואחת המתנות הייתה שאיפה שפעם אולי רציתי להראות, עכשיו למדתי להקשיב. והחוויה העמוקה הזאת שאני עברתי עם הראייה, גרמה לי להיות זמרת יותר טובה. ובאמת לשיר ממקום עוד יותר עמוק, ועוד יותר נשמתי, ועוד יותר להרשות לעצמי להיחשף. ואני חושבת שזה חשוב להדגיש את זה דווקא פה ברימון, כי אתם מקבלים ציונים על הביצועים שלכם. ומאוד מאוד קל לשכוח קצת למה שרתם, למה אתם אוהבים את זה, ומי אתם כאומנים, כשאתם מסתכלים הצידה והצידה, ואוי, זאת יכולה לעשות את זה, וזה יכול לעשות את זה, ואוי, איזה עוצמות יש לו, ופה ושם ושם. ואני חושבת שזה חשוב ללמוד להתנתק מהמקום הזה, ולחזור לעומק הפנימי שלנו, להיות באמת יותר חשופים, ולזכור להביא את עצמנו לתוך הדבר הזה, לתעל את החוויות האישיות שלנו והפנימיות לכדי מוזיקה. וזה מוביל אותי לאלמנט השני, שהוא שחרור. ובשביל זה אני רוצה שנקום. Alright. מעולה. אז עכשיו אני רוצה הרגע שתחוו את החיים כמוני ותעצמו עיניים. אוקיי? ואתם תתפתו לפתוח אותם, but don't. תישארו עם עיניים עצומות. אני אפתח אותם, אבל אתם יודעים, זה לא משנה כל כך. אז, אבל אתם תישארו עם עיניים עצומות. ועכשיו אני רוצה שתיקחו נשימה עמוקה ותזכרו. תזכרו ברגעים הראשונים ששרתם. תזכרו מה חיבר אתכם ואתכן למוזיקה. מה גרם לכם לאהוב אותה? מה גרם לכם לבוא לפה? מה היה הוויז'ן המקורי? קחו נשימות עמוקות, וכל פעם שאתם משחררים, תתחילו לנער את הגוף. אוקיי? ממש להזיז אותו. אמנם, גם אם אין לכם הרבה ספייס לצדכם, הכל בסדר.
נסו פשוט קצת להזיז את הגוף, לנער כתפיים, ידיים, בטן, אגן, גב, רגליים, לשון ולסת אפשר לשחרר קצת. אוקיי? כי אי אפשר לעשות מוזיקה שחורה ולהיות דפוסים. זה לא עובד. ואני רוצה שאנחנו ננסה רגע לקחת שאיפה עמוקה ולשיר. Oh, freedom. One, two, three, ah. לורד, איזה יופי של דבר. יס, ואני רוצה שתמשיכו לנער את הגוף. שימו לב שזה לא משנה אם תשאירו חזק חלש, אוורירי, מלא, ראש, פלצט, חזה, לא מעניין. תשכחו רגע מכל המונחים האלה, ורק תתחברו לעומק הפנימי הזה. תמשיכו להזיז את הגוף, תהיו קשובים, קחו נשימה עמוקה, ובואו ננסה את זה שוב. 1, 2, 3, and. Oh, freedom. מעולה. עכשיו אני מרשה לכם לפתוח עיניים. אבל תישארו קצת בתזוזה, תהיו ערניים, שימו לב ששום דבר לא נתפס, ששום ביקורת לא עולה לכם. ואני רוצה שננסה להוסיף את המרכיב השלישי במתכון. ותזכרו, כל מרכיב צריך לבוא אחד על השני. זה לא שאנחנו עוברים ממרכיב למרכיב ושוכחים מה היה קודם. ואני רוצה שנוסיף עומק ונפח. ואני נורא אהבת את זה שכל דבר במוזיקה השחורה הוא מגיע ממקום רגשי, כי מוזיקה שחורה היא מאוד רגשית, ומתרגם גם למונחים טכניים. והעומק שאנחנו מרגישים כשאנחנו באמת באמת מחוברים לעצמנו, מתרגם הרבה פעמים, נכון, אם שמעתם הרבה בשירה השחורה, יש הרבה נפח, יש הרבה סאונד עגול. איך? לגמרי. לגמרי, ואני לא חושבת שזה סתם. אוקיי? אני באמת חושבת שזה קשור קודם כל לרגש. ואני רוצה שננסה רגע לייצר את הדבר הזה, וניקח שאיפה עמוקה, כאילו בא לנו לאכול ספגטי, כן? ואנחנו כזה... ונרגיש את הבלון הזה מתמלא, אוקיי? ואז ננסה שוב לשיר, oh, freedom, ולשמור על המערה הזאת בפנים. 1, 2, 3, and. Oh, freedom. וואו, וואו. האמת השתפרתם, אני חייבת להודות מפעם לפעם. יס, אתם יכולים לשבת ואנחנו נשמע את ג'יל סקוט המדהימה. מדגימה לנו, יופי. גם עומק וגם פאוור. מדהימה. והיא מובילה אותנו גם יפה לאלמנט הרביעי, נשארו לנו עוד שני אלמנטים, והוא ויברטו. נכון? מאוד מאוד מתבקש. ויברטו הוא דבר מאוד מאוד נפוץ במוזיקה שחורה, אם זה ברנים ובריפים, לגמרי, ואם זה ברטיטה הטבעית של הכל. זאת אומרת, אנחנו ממש יכולים לשמוע הרבה פעמים שהשירה היא לא שטוחה, אלא יש בה הרבה מזה. ואני חושבת שהמלכה, אם ביונסה, עושה את זה בצורה הכי מובהקת. אמת. אהבתי שמחאתם כפיים כאילו זאת אני. אם רק, כן. אז אנחנו ממש שומעים אצלה, כאילו בכל צליל קטן יש ויברטו. ואני חושבת שזה חלק מהקסם. אז אנחנו רגע נשמע חתיכה מזה, ואז נדבר גם על קצת איך עושים את זה. Remember those walls I built? Well, baby, they tumbled down. And they didn't even put up a fight. זהו, חשפנו את הסודות שלה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להיות ביונסה, זה פשוט להוסיף מלא רטיטה. לגמרי. עכשיו, לחלקנו יש קושי לרסן את הוויברטו, ולחלקנו יש קושי לייצר אותו. אבל כך או כך הוא מאוד דומיננטי במוזיקה השחורה. ואני רוצה לתת לכם כמה דימויים שיכולים קצת לעזור לנו עם זה. הראשון זה אשכרה לנער את הגוף. אוקיי, ממש לנסות, להזיז את הגוף בדיוק ולהוציא צליל. תרגישו חופשי. לגמרי. מעולה. אמרתי לכם, אתם מדהימים. ואני רוצה שתבדקו איזה מהדימויים האלה עובדים לכם הכי טוב. הדימוי השני זה ממש לחשוב שקר לכם. מהמם. הדימוי השלישי זה משהו שהרמת המדהימה משלנו הציעה, וזה לעשות חיקוי של רוח רפאים. והדימוי הרביעי,
האמת הוא האהוב עליי ביותר. מה לעשות, זה נושא מרגש. הדימוי הרביעי הוא הנושא, הוא האהוב עליי ביותר, כי הוא מאוד מאוד מסתנכרן, שוב, עם האלמנטים הרגשיים של מוזיקה שחורה, והוא להשתמש ביבבה. כן, עכשיו, מה שיפה, ויברטו קורה לנו בכל באופן טבעי, כשאנחנו נורא מתרגשים, והרבה פעמים כשאנחנו בוכים, ואני חושבת שזה נורא מקסים, כי אם תקשיבו closely לזמרים של מוזיקה שחורה, ובכלל גם בפופ, אתם תשמעו ממש את ה, כאילו, הנחות האלה של היבבה, התייפחויות כאלה. ואני רוצה שננסה רגע את המשפט של הילו. עכשיו, ביונסי יכלה לעשות, Remember those walls I've built. נכון? זה יכול להיות כזה, clean. אבל היא לא עושה את זה, היא עושה, Remember those walls I've built. כל מיני. ואני רוצה שננסה את זה רגע, אוקיי? אז תנסו להשתמש באחד הדימויים שדיברנו עליהם. 1, 2, 3, and go. נייס, מגניב. וזה תמיד דורש פיינטיונינג ואימון, אבל יש לכם את הווייב. וזה מוביל אותנו לאלמנט האחרון, שהוא הגרוב. וגרוב אי אפשר בלעדיו במוזיקה שחורה. אז קומו ותרקדו. אוקיי, עכשיו גרוב זה כמו מבטא, אוקיי? אתם יכולים לדעת אנגלית, אבל עד שלא הייתם בארצות הברית, אתם לא באמת ידעו לדבר. אז אני רוצה שתזיזו את הגוף. תנו למוזיקה לחיות בתוככם, אוקיי? נסו להרגיש את התת חלוקה. ואם אני רוצה לתת לכם, מה לעשות? אל תדאגו, עכשיו תשאירו גם. ואם אני רוצה לתת לכם טיפ קצר ואחרון לגבי גרוב ולגבי איך לשלב אותו בראנים שלכם, זה באמת לקצר את הצלילים. אז אם היינו רוצים לשיר Very Superstitious, אוקיי? ובא לנו להביא את הראן הזה, אז אני רוצה שננסה ממש להפריד כל צליל וצליל. זאת אומרת, סטישה, ה, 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 ואני רוצה שממש נקפיץ את השרפת על כל צליל. בואו ננסה את זה רגע לאט. 3, ו. Very superstitious. בדיוק. וממש תנסו, ממש תנסו כאילו להפריד אותם, ואז לחבר אותם שוב, אבל עדיין להדגיש את הצלילים. בואו ננסה את זה פעם אחרונה. 1, 2. Very superstitious. נייס, נשמע מעולה. יופי. אז מה היה לנו? היה לנו נשמה, כן? החיבור הזה, הפנימי העמוק. היה לנו שחרור מנטלי ורגשי. היה לנו נפח ועומק, היה לנו ויברטו, והיה לנו גרוב. Alright. ואם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מהרבע שעה הזאת, זה שמוזיקה שחורה היא לא רק לשחורים. אוקיי? תודה רבה. ואני רוצה להגיד לכם עוד משפט אחד אחרון. לא סתם קראתי להרצאה 50 גוונים של שחור, כי אני חושבת שבאמת מוזיקה שחורה יכולה לשדרג אותנו. זה לא משנה אם אנחנו שרים סגנון כזה או אחר, אם יש לנו צבע כזה או אחר, אם הקול שלנו נשמע ככה או אחרת, או אם יש לנו אישיות כזאת או אחרת. המוזיקה השחורה ביסודה מבקשת שתביאו את עצמכם לתוך המוזיקה, ותנו לה לבטא אתכם ואת הפנימיות שלכם. Yes, תודה. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Christ the Lord, my flower, before thee. איזה מהם, מחיאות כפיים לרעות, לוי.